acqua tu. Cambiamo quelle. Toglietto, sgorba fuori, toglietto. Ecco, non so mai mai mamma, ti fai il Fabriot. Ha?
יש עוד קבוצות. יש מצווה. יש עוד קבוצות. מצווה לא פה. לא to go quickly. בוא, גבר. ממקום קדוש. גבר. אני יוצא ואני יוצא לאט לאט. אני יוצא ואני יוצא לאט לאט. אני יוצא, אני יוצא. בסדר, אני לא. אני לא רוצה להתראות. זה מקום הקדוש. איפה ש... אני רוצה לצאת לאט לאט. מי פה תצא לאט? אין בעיה. אתה חזור? אז אני לא.